שלום נשאים טריים, מה שלומכם? טוב, גם אני. אולי אתם לא יודעים איפה לנסוע לירח דבש. אפשר לבקר את ברנדייס אוניברסיטת בוולטם. הוא קרוב לבוסטון. אם אתם רוצים טיול טוב, אתם צריכים לבוא. וכשאתם פה, אתם צריכים מדריכה. שלום, שמי ליה, אני מדריכה, אני מלוטם, ואני אוהבת את ברנדייס. שמי הנה! שמי קופר, אנחנו לא יודעים איפה לבקר פה. אני אראה לכם, יש הרבה מה לעשות פה. בואו נראה, יש לנו חדרים מאוד מאוד יפים ומודרניים. אילו מיטות טובות. יש שולחן גדול מאוד. יש שירותים ומטבח בקומה. שכנים שלכם. מה אנחנו יכולים לעשות במעיינות? אף פעם לא היינו בברנדייס. במעיינות ישנים ולומדים. זה כל מה שאנחנו יכולים לעשות בברנדייס? בטכנולוג, יש הרבה לעשות פה. בואו נראה מה הסטודנטים עושים כשהם לא לומדים או ישנים. כשהם רוצים לנוח, הם הולכים ל... כיתה! אילו מקצועות לימוד? מה הסטודנטים צריכים ללמוד בברנדייס? שלוש אנשים בשפה אחת. אפשר ללמד עברית, או ספרתית, או ספרדית, או עברית, או איטלקית, או יפנית, או עברית. כדאי לנו ללמד עברית בברנדייס? אני אוהבת עברית. עברית והקשר. שלום! מה מביא בכיתה? מדברת עברית? אני חושבת שהיא לא מבינה. בואו נראה מה יש. La batik. Yeesh, sweater! The yeesh sweater. ויש מחשב. ויש ספר עברית. ויש מחברת. ויש עט. ויש סעיף. ויש עיפרון. ויש טלפון. ויש קו כפות. קר בברנדייס? קר בחוי. טוב. יש לך אוכל בתיק? לא. למה אין אוכל בתיק? כי יש הרבה מסעדות וחדרי אוכל בברנדייס. בואו נראה איפה הסטודנטים אוכלים לכל ארוחה, לארוחת בוקר, צהריים וערב. יש שרמן ויוזדן, וגם יש סטארבקס ואיינסטיינס. אתם רעבים? טוב. האוכל פה טעים? יש שרמנים, יש סטארבקס ופסטה. יש אוכל שלא בריא? כן, יש אוכל עם לידה לכינוך. סלו ברי! בברנדייס, אתה לא יכול להיות ברורן. נו, הלכנו למענות, למדנו בכיתה, אכלנו במסעדות, ועכשיו מה? אנחנו מחווים, אבל החופשה חזות משעמות. מה הסטודנטים עושים וכף? יש לכם כף פה? כן, יש לנו ספורטים. באמת?
כמה זה עולה? 60 אלף פלוס מיסים. מה? ואתם לא יכולים לשוק הסווטר והסנדר. הם... קול. קארפר ברנדס? קארפר חורף. טוב. You don't have a backpack. That ain't it. That ain't it. Zoe. I can't hear you. Yeah, we know. Let's do it. It's just rolling. Okay, three, two. Yeah, it stopped. Okay. Oh, is it?